השלמתם את הדפים של החג ושבת? אה? אני השלמתי. אתה השלמת? ואתה יהושע? נשאר לי עמוד אחד. כן? טוב. הדפים קצת מורכבים, כן? הדף על כל פנים הדף פ-ה. ד' לא כל כך נורא, זה כבר למדנו את העיקרו, אבל ד' עמוד ב'. טוב. קצת זרעים לקראת חודש סיוון. טוב, אומרת המשנה, דף פ"ו עמוד א', מניין לפולטת שכבת זרע, אישה ששימשה עם בעלה, והזרע נשאר לה בתוך הגוף שלושה ימים. מניין שפולטת שכבת זרע ביום השלישי, דהיינו שעד שלושה ימים זה נשאר, וכשהיא פולטת אותו היא נתמת, שנאמר, היו נכונים לשלושת ימים. הרי כשעם ישראל היו צריכים להתכונן למתן תורה, הם היו צריכים לפרוש מנשותם שלושה ימים קודם. עכשיו, למה לפרוש מנשותם שלושה ימים קודם? כיוון שהוא בא על אשתו, הוא בא על קרי, נכון? אדם שבא על אשתו, הוא בא על קרי. קרי זה לא חייב להיות שיצריך לי להזרע לבטלה. וגם כשאדם מקיים מצוות ביאה, הוא נקרא בעל קרי. נכון? אפילו שקרי זה מלשון מקרה. אבל זה לא משנה. עצם הוצאת הזרע היא מטמאה את האדם. ממילא, אם הבעיה זה קבלת התורה, שילכו לטבול במקווה, בערב מתן תורה, ונגמר הסיפור. למה צריך לפרוש שלושה ימים קודם? בגלל אישה. בגלל הנשים. זאת אומרת, העניין של הפרישה שלושה ימים היה למען הנשים, לא למען הגברים. ואישה שהיא פולטת שכבת זרע, שלושה ימים, השלושה ימים הזרע יכול להישאר בתוך הגוף. זרע של בעלה, נכון? זרע של בעלה, ברור, אלא זרע של מי? תוך שלושה ימים הוא עדיין עשוי להיקלט. מה קראנו בהפטרה? המלבי אומר שמנוח, הוא אמר לו, היא תהיה רע. ובאמצע הנבואה, אמר לו, היא נחה רע. אה, שזה היה תוך שלושה ימים, לא ראיתי את זה. יפה. יפה. אז תוך שלושה ימים הזרע נשאר בתוך הגוף ויכולה להראות ממנו. אחרי שלושה ימים הוא כבר מסריח. ובתוך השלושה ימים האלה, אם היא נקלטה מה טוב, אם היא פלטה אותו, הגוף שלה פלט אותו החוצה, זה נקרא פולטת שכבת זרע שהיא נתמת. זו הסיבה שאישה לא יכולה לעשות הפסק טהרה אם אישה ראתה דם. היא לא יכולה, אפילו שתעשה הפסק טהרה מיד, לא מועילה. חייבת לספור 4 ו-7, נכון? הארבע האלה, למה צריך לספור אותם? אם המחזור שלה נמשך 4 ימים, 5 ימים, פשוט הדבר. אבל אם לא, למשל, אישה ראתה איזה ראייה חד פעמית. למה צריך לספור 4 ו-7? הארבע האלה זה מצד פולטת שכבת זרע. זה בעצם 3 ימים. רק בגלל שאני חושב שאולי תפלוט בבין השמשות, ספק יום, ספק לילה, ויצ'ך אותו ליום הקודם, אז עשו 4 ימים, ואשכנזים עושים 5 ימים, הרמה מחמיר, אומר לעשות בין השמשות לתשמיש, בין השמשות לפליטה. זה הסיבה שאנחנו עושים את הארבע ושבע האלה. איזה פליטה שייכת למידה? מה? פליטה. היא שימשה עם בעלה, ומיד אחרי זה ראתה אדם. אז היא תעשה הפסק טהרה, והיא תאורה מטומאת נידה, אבל אם היא פולטת שכבת זרע, גם נתמת. אפילו שאישה רגילה, אישה רגילה היא לא פולטת שכבת זרע, אדם משאם אשתו, מה היא אסורה עליו? לא, ודאי שפליטת שכבת זרע בפני עצמה היא לא מתמה, רק אני חושש שאולי היה שם איזושהי טיפת דם וחיפתה אותה שכבת זרע שלו, ואז היא לא תראה אותה. לכן כל זמן שהיא פולטת שכבת זרע, שזה תוך 3 ימים, אני מתמה אותה. בסדר? אז מאיפה אני יודע שזה 3 ימים? שנאמר יהיו נכונים לשלושת ימים. מניין שמרחיצים את המילה ביום השלישי שחל להיות בשבת, שנאמר ויהי ביום השלישי ביותם כואבים, אז אתה רואה שהיום השלישי למילה הוא יום מסוכן. מניין שקושרים לשון של זורית בראש שעיר המשתלח, שנאמר אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. זאת אומרת היו קושרים לו את זה, וזה המלבין כשהיו זורקים אותו לעזאזל. מניין לשיחה, אדם ששח בשמן את גופו, שהיא כשתייה ביום הכיפורים, אף על פי שאין ראה לדבר, חזר לדבר שנאמר, ותבוא כמים בקרבו, וכשמן בעצמותיו. אז אתה רואה שהקבילו את השמן למים, כמו שמים אדם שותה, גם שמן, למרות שהוא שח את הגוף מבחוץ, זה נחשב כמו שתייה. מה הקשר בין כל המקרים? אין קשר, רק כיוון שהמשנה מדבר, המשנה פה רוצה להביא לנו בעיקר את העניין של מרחיצין, ליום השלישי למילה, שזה אפילו בשבת, זה מה שנוגע ללכות שבת. אבל התנא רבי עקיבא התחיל להגיד מיניים ככה, מיניים ככה, מיניים ככה, כל מיני ידיעות כלליות. אבל אם גם סתם מים, לא שמן, מותר. למרוח על הגוף מים? כן. אין בעיה. רק לא רחיצה, לא רחיצה. כמו שותה. בשיחה, בשמן. כן, כמו שתייה. בשיחה, בשמן. מים בעצמם לא כמו שתייה. לא, שיחה בשמן היא כמו שתייה.
אומרת הגמרא, רשע דלא כרבי לעזר בן עזריה. למה? רבי לעזר בן עזריה סובר שפולטת שכבת זרע ביום השלישי טהורה. תכף הברייתא תביא לנו את זה. השאלה היא, סיפה כרבי לעזר בן עזריה או לא? האם רבי לעזר בן עזריה חולה גם על הסיפה או לא? דהי כרבי לעזר בן עזריה, הטהורה שמענה לי. נכון, רבי לעזר בן עזריה סובר שהיא טהורה בפולטת שכבת זרע. אומרת הגמרא, מאן דלא מוקי קטנה איתן הרישא טהורה? מי שלא מאמין שיש בזה מחלוקת תנאים, אז הוא שונה ברישא טהורה, ואז רבי לעזר בן עזריה לא חולק על הסיפה. הוא מוקי לכולה משנה כרבי לעזר בן עזריה. ומאן דמוקים קטנה, יש אומר שיש מחלוקת תנאים, אז רישא רבנן, הרישא הולכת לפי רבנן, וסיפה כרבי לעזר בן עזריה. למה? מכיוון שרבי לעזר בן עזריה הוא זה שאומר לקמן בפרק רבי אליעזר, הוא זה שאומר שצריך להרחיץ את התינוק. אז הגמרא מנסה להשוות, האם רבי לעזר בן עזריה מסכים עם הרישא, אז אני יודע שלא. אז הוא חולק על הרישא, אז אם אני אומר שזה אותו, הכל הוא, צריך לגרוס ברישא שהיא טהורה, לא שהיא טמאה. נכון? ואם אני אומר שיש מחלוקת תנאים, אז הרישא לפי רבנן, והספר לפי רבי לעזר בן עזריה. למה? למה הספר לפי רבי לעזר בן עזריה ולא כרבנן? כי הוא בעל השמועה, לא שרבנן חולקים על זה, אבל הוא בעל השמועה. כן. עד שלושה ימים? עד שלושה ימים השכבת זרע עדיין בסדר, אחרי זה היא מסריחה, ואם היא מסריחה, אז היא נחשבת כמו פרש באלמה. אחרי שלושה ימים, כן. אבל אנחנו לא סוברים, בוא נגיד, פריטתי ביום רביעי או חמישי. זה כבר לא אכפת לי. כיוון שהיא מסריחה, היא לא, בדרך כלל היא לא נשארת. תוך שלושה ימים היא פולטת אותה. זאת אומרת, לגבי מה שאתה שואל על נידה, למה לא חששו? זה אתה שואל או אתה שואל על טומאה? על נידה. על נידה לא חששו, כי שלושה ימים בדרך כלל היא יוצאת. על יותר מזה לא חששו. ולגבי שאישה תחשב כמו בעל קרי, רק בתוך שלושה ימים אני חושש. אחרי זה כבר מסריח בעל מה זה לא... גם אם לא יצויר שנשאר לא אכפת. גם פולט, גם זה כאילו טומאה. לא טומאה, לא מתאמה. לא מתאמה? לא מתאמה. כיוון שזה סתם, זה כמו לכלוך. זה כאילו גופים מתים. כל זמן שיש לזה דין של שכבת זרע זה מטמא אותה. אם אין לזה דין של שכבת זרע, דיינו שזה ישריח, זה לא מטמא אותה. מה היחס שלנו היום לגבי מחליצים את המילה ביום השלישי? שום דבר, אין צורך. היום אין לזה משמעות. יכול להיות שמבחינה היגיינית המציאות הסניטרית של אותם זמנים הייתה קשה יותר, ויכול להיות שהגופות השתנו. אבל לא מחיצים, עושים לו... רוחצים לו את הגוף, כל הגוף. לא, אבל משלים לו מים בשבת, מה... לא, אז אם יש מים חמים, אם יש מים חמים, רוחצים אותו במים חמים, אם אין, מרתיחים בשבת. אבל היום בזמננו אין בזה צורך. הרחיצה הזאת היא לא חשובה. למה, מה היה בזמנם? לא יודע אם זה היה עניין של, כמו שאמרתי, של נקיות, של חיידקים, או שזה היה גופים שונים שהיו צריכים את זה בשביל להתגבר על הטראומה של הברית. אחד מהשניים. בוא נגיד, אם זה לא יצא, בתוך שלושה ימים. נו. יום שלישי יוצא, אבל לפני זה התמיה, ולפני שהוא יוצא, רק יציאה עושה על תמיה. אמת. רק שזה יוצא, זה מטמא אותה. כשזה יוצא מגופה, כמו שזה יוצא מגופו. אותו דבר. הוא נטמא כשזה יצא מגופו. היא נטמאת כשזה יוצא מגופה. אבל כן, הוא יכול לטבול ביום ראשון אחרי... אמת? אחי, רק ביום שלישי. אמת, אמת. אומרת הגמרא תנו רבנן, פולטת שכבת זרע ביום השלישי טהורה, דברי רבי אלעזר בן עזריה. רבי ישמעאל אומר פעמים שהם ארבע עונות, ופעמים שהם חמישה עונות, פעמים שהם שישה עונות. איך זה ארבע, איך חמש ואיך שש? אז רשי מביא פה את העניין של ספק חשיכה, מה שאמרתי לכם לגבי מה שאנחנו עושים, הוא מביא פה את החישוב. הוא אומר, אם זה היה בבין השמשות שהיא פלטה, זה יהיה ארבע עונות, כי אני חושש ליום הבא. אם זה היה, אם היא שימשה בבין השמשות, אז יש לי חמש עונות. ספק, ספק, אז ספק זה. ואיך נהיה שישה עונות? לא, סליחה. בחמש עונות, הוא אומר, לא צריך בין השמשות. היא תהיה בתחילת היום, זאת אומרת, יש לה ככה. נניח שהיא שימשה ביום רביעי בבוקר, אז יש לה את יום רביעי, יש לה את יום חמישי, יש לה את יום שישי, כן? יש לה את יום שישי, ובין השמשות של יום שישי לשבת, אני חושש
שמה זה עדיין נשייך ליום הקודם, שמה זה ליום הבא, אז אני מתמא אותה גם ליום הבא. נו, אז זה חמש, עוד פעם. זה ארבע. זה ארבע. מקצת היום, כשאומרים מקצת העונה, גם כן כמו כולה, או מקצת היום כמו כולה? כמו כולה. רגע, חתן רגע לראות את זה. לא, אבל שאומרים שדלת שלמות. נו. אז הם כאילו מעט לעט. שלמות, שאם שימשה דלת, התחילת שבת. לא, סליחה. הוא אומר עונות, הוא קורא לזה לחצי יום, לא ליום שלם. הוא קורא לחצי יום, או יום או לילה, כמו שאנחנו קוראים בנידה עונה. הוא קורא לזה. נו, אז מה? אז הוא אומר, המינימום יכול להיות שלוש עונות. איך יכול להיות? אם היא שימשה... מה שאומר, דוגמה, דלת בשבת, עם חשיכה. לא. הפוך, בשלוש עונות. בארבע עונות כזה. שלוש. שימשה בחמישי, ופלטה שכבת זרע בשבת, לא שנה שימשה בתחילת ליל חמישי, שעה זה שעה ארבע עונות שלמות, ליל חמישי, חמישי, ליל שישי ושישי, אז יש לה, והיא פלטה את זה בשבת בבוקר, כן? אז היה לה ארבע עונות. לא שנה שימשה יום חמישי עם חשיכה, זאת אומרת, אם היא שימשה ביום חמישי ממש לפני החשיכה, אז מה יש לה? אז יש לה קצת מיום חמישי, ליל שישי ושישי, נכון? אז יש לה בעצם שתי עונות שלמות וקצת, זה שלוש עונות. היא פלטה את זה בשבת בבוקר. אין שלוש עונות, יש ארבע, חמש, שש. למה? למה? הוא אומר. פעמים של ארבע, חמש, יש לנו שלוש. לא, פעמים של ארבע, פעמים של חמש, פעמים של שש. לא, הבנתי, זה רבי ישמעאל, אבל לפני רבי ישמעאל. לפני רבי ישמעאל, שהוא אומר ביום השלישי, אז הוא מדבר שיש לי בעצם שלוש עונות שלמות. לא שלמות, אבל כאילו שלוש עונות. רבי ישמעאל אומר, בא לחלוק, אומר השיר, הוא אומר, זה פולטת בג' לשימושה הטמאה, אבל פולטת בדלת טהורה. קצת היום או קצת העונה? קצת העונה. כמו כולה. כן. לא קצת היום. אנחנו אומר יום שישי. שקצת יום שישי כמו כולו. ומודיעין הלך דמקצת היום ככולו, דלא הקפיד התורה אלא במניין של הימים ולא במניין של העונות. זאת אומרת שמה? שאני צריך לספור את היום. אני צריך לספור את היום. לא את העונה. בנידה אנחנו סופרים עונות. כן. פה, בתומה הזאת, אני מחשיב לך את זה שלושה ימים. אבל בפועל, הוא אומר, יכול להיות שיש לך ארבע עונות. למה? כי אם זה יום אחד, אם זה שלושה ימים, יום אחד באמצע זה ודאי שתי עונות. עכשיו יכול להיות עונה מהיום הקודם, עונה מהיום הבא. הנה ארבע עונות. יכול להיות חמש עונות, ביום הקודם היה יום שלם, ועוד יום שלם, זה ארבע עונות, וקצת מהיום השלישי. הנה חמש עונות. כן, אבל אז זה מסתדר לרבי ישמעאל, שאם את תורה הקפידה על ימים, ויש שם ימים ושלוש. לא, הוא אומר, רבי ישמעאל רק בא ואומר דבר אחד. אומר, כשאמרו לי שלושה ימים, לא אמרו לי שלושה ימים מלאים. לא אמרו לי שלושה ימים מלאים. אז כמה ימים זה? אומר, תלוי. יכול להיות שזה יהיה ארבע עונות, יכול להיות שזה יהיה חמישה עונות, יכול להיות שיהיו שישה עונות. איך? אומר, אם זה היה בסוף היום, נגיד שזה היה חמישי, שישי, שבת, זה היה ביום חמישי לפני סוף היום, אז יש לך את יום חמישי, יש לך את שישי קומפלט, יש לך חלק משבת. הנה ארבע. אם זה היה חמישי בבוקר, יש לך את כל חמישי, את כל שישי ושבת, חמש. ואם זה היה בסוף השבת, אז יש לך שש עונות. הוא רק אומר רק יום רביעי. הארבע, חמישי, שישי, הוא סופר ביום רביעי. כגון אם שימשה נתתה בסוף יום רביעי. לא משנה, כי הוא מדבר בשבת, בתחילת שבת. לא משנה, כן. אז הוא אומר, והם שימשה עונות. רבי עקיבא אומר, לעולם חמישה עונות. ואם יצתה מקצת עונה ראשונה, נותנים לה מקצת עונה שישית. כלומר, מה רבי עקיבא בא ואומר? אומר, אני מחשב את זה לפי שעות. אם היה לה, אני הולך לפי שש עונות. שלושה ימים, זה 72 שעות. 72 שעות, סליחה. אז 72 שעות אני הולך על זה עד הסוף. זאת אומרת, אם היה מקצת העונה הזו, אני לוקח משם, אני מוסיף לה בעונה השנייה.
זה דעת רבי עקיבא. מקצת עוף מוכלו לא אומרים? לא אומרים. ואם יצתה מקצת עונה ראשונה, נותנים לה מקצת עונה שישית. אני מוסיף עליה בעונה השישית. אומרת הגמרא, אמרו הרבנן כמד רב פפא, ואמרי לה רב פפא לרבה. בישלם רבי אלעזר בן עזריה כרבנן דאמרי בחמישה אבית פרישה. הרי מתן תורה היה בשבת, נכון? אז הם עשו חמישי, שישי, לפי רבי אלעזר בן עזריה. עשו חמישי, שישי ושבת, שזה היום מתן תורה. שישי בסיוון. שישי בסיוון היה בשבת. אז הוא אומר, לפי רבי אלעזר בן עזריה בחמישי אבית פרישה. רבי ישמעאל ברבי יוסי דאמר, ורביעי אבית פרישה. אלא רבי עקיבא כמן, מה קשה לו על רבי עקיבא? הוא אמר שעות. לעולם 72 שעות. או, אז אני צריך לתת את זה לפי שעות, לא לתת ימים. ושם נתנו את זה לכאורה לפי חישוב של ימים. אומרת הגמרא, לעולם כרבי יוסי. לעולם רבי עקיבא סובר כמו רבי יוסי, שמה שהוא אמר ברביעים פרשו. ומה? כדאמר עבד אבר אבא, משה בהשכמה עלה, ובהשכמה ירד. זה היה בדיוק בבוקר, תחילת הבוקר הוא עלה, תחילת הבוקר הוא ירד. אז זה היה בדיוק 72 שעות. דכתיב והשכם משה בבוקר ועל אל הר סיני. בהשכמה ירד דכתיב לך רד ועלית אתה ואהרון עמך. מקיש ירידה לעלייה. מה עלייה בהשכמה? אף ירידה בהשכמה. אז מגיע בדיוק לשעות. אומרת הגמרא, למה למימר לו בכלל, למה צריך לומר להם? שיפרשו מהאנשים שלהם. הרי אם אתה מדבר שהוא עלה ביום, ביום אדם משמש עם אשתו, ואמר אבונה, ישראל קדושים הם ואין משמשים מיטותיהן ביום. קדושים הם, מה זה קדושים? למה עשו לאדם לשמש מיטתו ביום? שמה יראה בדבר מגונה ותתגנה עליו, נכון? אז ישראל לא. אמר רבה, אם היה בית אפל מותר. לא, הגמרא דוחה, אמר רבה, אם היה בית אפל מותר. כיוון שאם היה בית אפל מותר, אז יכולים לשמש מיטתם ביום, בבית אפל. סוגר את התריסים. ואמר רב אביתם הרפפה, תלמיד חכם מאפיל בתליתו, הוא מותר. אז ממילא, כיוון שיכול להפיל בתליתו, אז אין בעיה שישמש עם המיטתו. מה יעשו המקובלים עם הבית האפל הזה? אה? לפי הקבלה? מה לא שמעת? שאסור ביום? בטח. לא ידעת? לא, אני יודע שסוגר חלונות, אז מותר. מה, איך זה עוזר לפי המקובלים? זה אני לא מבין, אף פעם אני לא מבין את זה. למה אסור לשמש מיטתו ביום לפי המקובלים? אותה סיבה, אני חושב. לא, לא, מה פתאום. אומר רבנו הארי שבשעת התשמיש, הנשמות שנמצאות באוויר מתעברות בילד. נשמות שצריכות לבוא בגלגול, נמצאות מרחפות בעולם, מה שנמצאת באותו אזור, הופ, נתפסת על הילד הזה. וביום יש נשמות של רשעים. בלילה נשמות של צדיקים. לכן צריך לשמש בלילה ולא ביום. והצדיקים הכי גדולים בליל שבת אחרי חצות. לכן זה עונה תלמיד החכמים. כך כותב רבנו ארי, לא ידעת. אז אני אף פעם לא הבנתי את זה, ומה עושים אם סוגרים את התריסים פתאום באות נשמות של צדיקים? אבל אם אישה מעוברת, מה? לא פלוג רבנן. אולי... לא פלוג רבנן. אולי ברגע שזה באמת חשוב, אז כביכול, בגלל שהוא עושה את זה לפי איך שצריך, אז באמת... פתאום מגיעים נשמות אחרות. כאילו, כביכול... עצם עובדה שהוא נזהר, הוא עושה את מה שצריך, אז הוא... מה? מה אמרת? הזוהר והפשט הוא אף... זה לא תמיד מסתדר, אבל צריך לסדר, לא? זה לא זוהר קודם כל. לא יודע אם זה זוהר, זה רבי נורי, אבל... זה לא זוהר. זה מסתדר, אבל הגרא אומר. צריך לסדר את זה. בסדר, אין בעיה, תסדר, אבל אתה לא אומר לי כלום, מה אתה אומר לי? אתה אומר נשמות מסתובבות פה, נו סגרתי את התריס, פתאום התחלפו הנשמות? או שיש נשמות של צדיקים רק שהם לא מוכנים להתעבר ביום, רק אם יש את התריס סגור? מה יהי? לא יודע. במופלא ממך, אל תדרוש. לא יודע. אני שואל את רבי דוד, שהוא נציג המקובלים בשיעור, אבל... טוב,
שואלת הגמרא, ואה תבולי יום נינו, מה זה תבולי יום נינו? הרי אם הם כמה תבול היום? לא היה ערב שמש. בגלל שאני שמעתי שלא צריך... למה הם תבלו? זאת אומרת, הוא מדבר על אנשים עדיין, לא על הגברים. על אנשים. צריך לחכות את החושך. שלא תבלו... כן, אבל על מי הוא מדבר? על הגברים פרשו מיום רביעי. הוא מדבר על אנשים. אז אומרת הגמרא, אביי בר רבין ורב חנינא בר אבין דאמר תרווהו, ניתנה התורה לטבול יום, למרות שלא היה ערב שמש. טבול יום פירושו של דבר אדם שהוא נטמא, טבל, אבל הוא לא יכול עדיין לאכול בתרומה עד שיעריב שמשו אם הוא כהן, ואם הוא ישראל עדיין הוא לא טהור לגמרי, נכון? הוא אומר, עדיין לא יריב השמש, אז אומר, ניתנה תורה לטבול יום. אחרי הטבילה הוא נמצא באמצע, מצב ביניים כזה. הוא לא טהור ולא טמא. בסטנדביי. יתיב מר ימור, וכאמר לה להשמטה. אמר לרבין אלה מר ימור, ניתנה כאמרת או ראויה כאמרת? אתה אומר שזה ראוי שככה. אמר לראויה כאמינה. אני לא אמרתי שככה, אני אומר שראויה הייתה. זאת אומרת, לא הקפידה התורה על זה. לא שבהכריח זה מה שהיה. אבל לו יצויר שהיה, אז ילכו לטבול ויכלו לקבל את התורה. אומרת הגמרא, ולטבלו בנשים ש... ולקבלו תורה בנשים ש... זאת אומרת שיהיו טובלים בין השמשות ואז מיד יקבלו את התורה ואז מלא יש הערב שמש בין השמשות. הרי אנחנו צוברים שהערב שמש זה השקיעה, נכון? אז מה הבעיה? אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק, לא מראש בסתר דיברתי. זאת אומרת הקדוש ברוך הוא לא רצה לתת את התורה בסתר, כאילו בין השמשות זה כבר חושך, פוך, צריך לתת את זה בפרסום, אנחנו לא מפחדים מאף אחד. תגמרא, ולטבלו בצפרא דשבתא, ולקבלו תורה בצפרא דשבתא, יטבלו בבוקר, יקבלו בבוקר, ואז מה יעזור? זה בדיוק טבול יום פה. לא, אבל הם טבלו לפני, בסדר. לא, זה טבול יום, זה לא יכול להיות. מה זה משנה? טבול יום, כל הבעיה שלו שהוא צריך לערב שמש, אם הוא טובל באותו יום שהוא נטמא. אבל אם הוא טובל יום למחרת, הוא לא צריך לערב שמש. לא טבל באותו יום שהוא נטמא. אתה מבין? מתי אני צריך לערב שמש? אדם נטמא בבוקר. טבל בצהריים, צריך לחכות עד הערב. אבל אם הוא נטמא בבוקר, לא טבל אותו יום בכלל, חיכה עד למחרת בבוקר והוא טבל, הוא באותו רגע טהור. לא צריך לחכות לערב שמש. הערב שמש זה לא דין של אחרי הטבילה, זה דין שכאילו לא יכול להיות שהיום אתה תהיה גם טהור גם טמא באותו יום. צריך לחכות. רק כן, לא עליך שלטבול אתה יכול לטבול. אז מה שיתבלו בבוקר, יקבלו בבוקר. אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק, שלא יהיו הללו הולכים לקבל את התורה, והללו הולכים לטבילה. אמרתי שיתבלו בבוקר. ובשבת בבוקר זה ודאי עברו להם, ודאי עברו להם כבר כל העונות. ודאי עברו. שילכו לטבול, מי שראה, מי שפלטה שכבת זרע, תלך לטבול, ותלך לקבל את התורה. למה אתה אומר שהם טבלו? אבל יהיה חסר ערב שמש בכל מצב. מה? ערב שמש תמיד. לא, כי זה כבר ביום, יום אתמול נפלט השכבת זרע, לא היום. מצד השלושה ימים לא נגמר. נגמר. הרי מה אמרנו? מה אמרנו? שעשו להם את זה ביום רביעי, חמישי ושישי, כדי ששבת זה כבר יהיה ודאי אחרי. אחרי השלושה ימים. בבוקר מה שאמרו למי שמעצבים. אז למה לא הלכו אז לטבול? אז מה הסבירה שהיה טבול יום בראשונה? מה? יש סבירה שהם אמרו שהם טבול יום. אז איך הם יכולים... כי הם הניחו שהם הלכו לטבול ביום שישי. מי שראתה לך לטבול ביום שישי. אם היא הלכה לטבול ביום שישי, ואז כאילו הם הולכים לקבל את התורה, והם עדיין, לא עברו ערב שמש. עכשיו, אין החינמי, בסופו של דבר, בסוף התורה מתי ניתנה להם? ניתנה להם בשבת בבוקר. היא לא ניתנה להם ב... אז איך הם יכולים להיות טבול יום? זה מה שאני אומר. לא, אין לך כמינה פה. אם הם קיבלו את המצווה ביום רביעי, רביעי חמישי שישי, אז בטוח שיום שבת הם לא טבול יום, עבר שמש. יום שישי בערב עבר שמש. אחרי השקיעה זה יום שישי בערב. אז בטוח יום שבת, או הם הלכו לטבול יום שבת בבוקר, אפילו הם הלכו יום שישי לטבול. כן, אבל הוא רוצה לדעת, לא, הוא לא שואל מה היה שם בפועל. מה היה שם בפועל אנחנו יודעים, הוא שואל כאילו, למה אתה צריך שמשה יבוא ויתן להם את התורה בהשכמה?
יתבלו ביום שישי ויקבלו את התורה אז. הוא אומר, לא, לא, לא נותנים לטבול יום, צריך חסר ערב שמש. הוא אומר, טוב, אז תן להם את זה בין השמשות. הוא אומר, לא, בין השמשות אני לא רוצה לתת בסתר. אז תן להם את זה בבוקר, ושיתבלו בבוקר. אז אומרת הגמרא, לא, גם, כאילו, למה אתה צריך שהם יגמרו ביום שישי והם יתבלו אז? שילכו לטבול בבוקר. זאת אומרת, אתה יכול להתחיל להם את השלושה ימים יותר מאוחר, ושהם בבוקר ילכו, יתבלו, ונגמר הסיפור. כאילו שהעונה שלהם בעצם היא נגמרה לפנות בוקר, בליל שבת. ואז הם, זה לא אותו יום, הם יוכלו לטבול, הם לא יהיו טבולי יום. אז אומרת הגמרא, שלא יהיו הללו הולכים לקבל תורה, והללו הולכים לטבילה. אמר בחייה ברבי אבא, אמר רבי יוחנן, זו דברי רבי ישמעאל ורבי עקיבא. אבל חכמים אומרים שש עונות שלמות בעינה. ואז מה? יותר מרבי עקיבא אפילו. לא. כן, יותר מרבי עקיבא. מקילים יותר מרבי. מי, חכמים? לא, שלוש עונות. רש"י אומר שהם סוברים שאם הם יתבלו בליל שבת ויפלטו לאחר מכן, אז הם צריכים לטבול שבת שחרית שוב פעם. כן? זאת אומרת, רבי עקיבא בא ואומר צריך 72 שעות. צריך 72 שעות. אבל 72 שעות לפי דעתו יכול להתחיל מחצי יום עד חצי יום. חכמים אומרים לו, צריך להתחיל מתחילת יום עד תחילת יום. שישה עונות קומפלט, אבל שיתחילו מהנץ עד הנץ, או מצאת הכוכבים עד צאת הכוכבים. הלך, בדיוק. אנחנו צריכים שש עונות שלמות. ולכן, השש עונות שלמות שלהם נגמרו להם בשבת בבוקר. מתי פשוט? מיום רביעי? רגע, כמה יש לי? יום רביעי, לא רביעי יום. רביעי יום, חמישי, שישי וליל שבת. הנה שש עונות שלמות. וליל שבת. ולכן הם צריכים את זה בשבת בבוקר. זה השישה עונות השלמות. אמר רב חסדא מחלוקת שפרשה מן האישה. מתי אני מדבר כל הסיפור הזה? דווקא בפרישה, בשכבת זה הפרשה מגופה של האישה. אבל פרשה מן האיש תמאה כל זמן שהיא לך. זאת אומרת, באיש, לא, אין לי עניין של יומיים או שלושה ימים. אפילו יעברו יותר משלושה ימים. כל זמן שהשכבת זרע היא לך, היא מתאמה. כל זמן שהיא לך. מה תברב ששעד וכל בגד וכל אור אשר יהיה עליו שכבת זרע, פרט לשכבת זרע שהיא שרוכה. אז מה היא לב שפרשה מן האיש? אז הנה אתה רואה שגם באיש אחרי שזה מסריח, זה לא מתאמה. אומרת הגמרא לו שפרשה מן האישה, אבל אם זה פירש מן האיש, אז זה מטמא. למה? מה העניין? זה גזירת הכתוב, או שכשזה לא נכנס לגופה של האישה, אז זה מסריח פחות? אני לא יודע. כשזה אצל האישה זה אף פעם לא יבש, זה עוד לך. מה? כשזה אצל האישה זה גם לך. אבל פה כתוב באישה שזה שלושה ימים, אחרי שלושה ימים כבר לא מטמא. לא יודע אם זה גזירת הכתוב, או שאצל האיש זה פחות מסריח, אני לא יודע. אם פולטת ביום שני. לא, אצל האיש. מה? אם פולטת ביום שני. גם יום שלישי יהיה תמיה. זה לא מטמא. לא, מה פתאום. אין אפשרות יש תמיה ביום שלישי. אם פלטה ביום שני, לא. אין חולים שזה יעברו פחות. אחרי שעברו שלושה ימים. מה? הבנת? ברור או לא? אומרת הגמרא, באי רב פפא, שכבת זרע של ישראל במאי קוטית, אם יהודי בעל קוטית, מהו? ישראל דדאיגה במצוות חביל גופי הוא, עקום דלא דאיגה במצוות לא, אז מה? אז מה אם לא חביל גופי הוא? אז זה לא מסריח תוך שלושה ימים. יכול להיות שיחזיק מעמד יותר. עודיל מה כיוון דאחלש קצים ורמסים חביל גופיו. זאת אומרת הגמרא אומרת ככה שהיהודים הלחץ שלהם מהמצוות גורם לזה שהגוף שלהם חם. אם הגוף חם זה מסריח יותר. מצד שני הגויים אוכלים שקצים ורמסים, אז הגוף שלהם מתחמם מהעטלפים שהם אוכלים, וממילא אצלם זה מסריח מצד זה. ואם תמצא לומר כיוון דאחל יש קצים ורמסים, חביל גופי הוא במאי בהמה מהו? מהי הדין שכבת זרע של ישראל במאי בהמה?
אישה דית לפרוסדור מסרחת, אבל בהמה דלת לפרוסדור לא, עוד דיל מלושנה, גם בבהמה זה קיים. זאת אומרת, הגמרא תיקו, מה שייך בבהמה? שהיא תהיה טמאה בהמה? לא הכוונה על הבהמה עצמה. הכוונה מי שנוגע בשכבת זרע הזאת. כמו שלמדנו למעלה, אצל אדם שזה יצא מהגוף שלו, זה מטמא אחרי שלושה ימים, כל זמן שזה לך, מה הכוונה? שמי שיגע בזה יטמא, לא הוא. הוא יטמא כשיצא מגופו כבר. אחרי שלושה ימים יהיה לך. בעוד שעה זה יתייבש. אם תשים את זה בחוץ, אם תשים את זה בפריג'ידר. מה אתה זוחק? לא יכול להיות? אדם גר במקום קר. יכול להיות. מה הבעיה? פעם הייתי בטורקיה. הרבה שנים. הייתי באיזה בית מלון, והיה חורף, לא היה גשם, אבל היה קר. ונכנסתי לבריכה. לבריכה או לחמם שם, לא זוכר, לא היה בריכה, היה חמם כזה. קיצור, היה לי מכנסיים רטובות. רציתי שהתייבשו. תלית אותם מחוץ לחלון, במרפסת. שלושה ימים היו, היו רטובות כמו שהיו. לא ירד גשם, אבל לא התייבשו. לחוט אולי גדול. לא לחוט, קר. לא מתייבש. מה מייבש את הבגד? הרוח, החום, היובש. אם אין יובש. לעומת זאת, יש מקומות, אתה שם אותו אחרי רבע שעה, חצי שעה, אתה מוצא אותו כבר יבש כחרס. תלוי לפי העניין. טוב. תנו רבנן, בשישי בחודש ניתנו 10 הדיברות לישראל. רבי יוסי אומר, בשבעה בו, אתמול, בזין בסיבה. אומרת הגמרא, אמר רבא, דכולי עלמא בראש חודש עתו למדבר סיני. כתיבך ביום הזה באו מדבר סיני, כתיבתם החודש הזה לכם ראש חודשים. מה להלן ראש חודש? אף כאן ראש חודש. ודכולי עלמא, בשבת ניתנה תורה לישראל. כתיבה זכרות יום השבת לקודשו, כתיבתם ויאמר משה אל העם, זכור את היום הזה. מה להלן בעיצומו של יום? אף כאן בעיצומו של יום. מה זה בעיצומו של יום? מה זה בעיצומו של יום? באמצע היום, לא? אז איך הוא הגיע לזה שזה שבת? מה להלן זכור את היום הזה בעצמו של יום הזכירת יציאת מצרים נאמר להו יכתיב הזה אף כאן בעצמו של יום הזכירת השבת נאמר להם זכור את יום נו מה זה קשור למתן תורה? בגלל שהוא אומר להם במתן תורה זכור את יום ושם הוא אומר להם זכור את היום הזה שזה יצאו מצרים זה היה בעיצומו של יום כי זה היה כתוב הזה זה היה בעיצומו של יום, אז גם הזכור של... זאת אומרת, כשהוא אומר להם ביום מתן תורה, זכור את יום השבת, הוא מדבר על היום הזה, לא על יום אחר. אז בכך שזה שבת. כי פליגה בקביעה דרכה, כל המחלוקת היא לגבי הקידוש החודש. רבי יוסי סבר, באחד בשבת יקבע ירחה. ובאחד בשבת לא אמר לו ולא מידה, משום חולשה דאורחה. זאת אומרת, ראש חודש היה ביום ראשון. ואז בתרי בשבת אמר לו, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה היה ביום שני. בתלתה אמר לו מצוות הגבלה בארבעה זאת אומרת ציווה אותם על ההגבלה זה היה ביום שלישי בארבעה עבוד פרישה רביעי חמישי שישי קיבלו את זה בשבת ורבנן סברי בתרי בשבת יקבע ירחה ביום שני זה היה ובתרי בשבת לא אמר לו ולא מידים שום חולשה דוחה לא אמר להם כלום בגלל עייפות הדרך בתלתה אמר להם אתם תהיו לי ממלכת כהנים בארבעה אמר לו מצוות הגבלה בחמישי עבוד פרישה, נו, אז אם בחמישי עבוד פרישה, אז איך הגיע לשישי בסיוון? אז אמרו דילג, הוא דילג פה על עד השבת הייתה. פה אומר בתלתה אמר להו, ואתם תהיו לי, פה אומר בתרי אמר להם, לפי מי? לפי רבנן, בתלת אמר להם אתם תהיו לי. נו. לפי רבי יוסי,
בתרי, אמר להם אתם טיולים. נו, אז הפוך, אז לפי רבי יוסי, איך הגיעו ל' וסיוון? לזין. אמרנו מצוות הגבלה פה. עיצומו של יום הוא אומר שזה שעד יציאת מצרים. זאת אומרת, רגע, לפי כולם זה היה בשבת, נכון? לפי כולם זה היה שבת. אז בוא נראה לפי רבנן. יום שני זה היה ראש חודש. שלישי הוא אמר להם, אתם טיולי, יום רביעי אמר להם מצוות הגבלה, בחמישי עבוד פרישה, אז מה הם עשו? פשוט, הם עשו את הפרישה לפי הסוברים שזה ארבע עונות. או חמש עונות, בסדר, לא צריך שלושה ימים, חמישי ושישי. וגם יוסף הרביעי. כן, כל הוויכוח זה מתי התחילה ההגבלה. לא רק מתי התחילה ההגבלה. לא, האמת היא שאין, לא משנה, המשחק באמצע פה הוא משנה, אבל הוא לא משנה את המסקנה. ברגע שהוא סובר שביום ראשון היה קידוש החודש, אז בשבת זה זי. ולפי רבנן ביום שני היה קידוש החודש, השבת זה וו. כן, אבל זה הכל. הוויכוח היחידי זה רק אם ביום ראשון שזה היה ראש חודש דת רבי יוסי לא דיבר, ביום שני התחיל איתם, שני, שלישי, רביעי, וברביעי הם עשו את ההגבלה, או לפי רבנן שלישי, רביעי וחמישי התחיל ההגבלה. אבל האמת שלפי החכמים, אבל החכמים אומרים שש עונות שלמות, למעלה למדנו. תכף נראה את השש עונות שלמות האלה, הוא ישאל את זה. הוא ישאל על זה. שאם אנחנו חושבים ככה, זה לפי העונות, הוא לא שש עונות. לא, לכאורה לא אמור להיות שש עונות שלמות. אם הם פרשו ביום חמישי, אז יש לך ארבע עונות. יש לך ארבע עונות, נכון. זה, אני חושב ששואל את זה עוד מעט. טוב, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. לא יאומן כמה ויכוחים יש על...